בהלכות תשובה. אם זה היה בלתי אפשרי, השם לא היה מצווה. אחר כך מעניש. כל התורה נופלת. לכן מה שאתה מצווה, אז סימן שיש לך בחירה חופשית להגיע לזה. אם אתה חייב, אתה יכול. כך אמר הגוי, הפילוסוף קאנט. אתה חייב, לכן אתה יכול. Du sollst, denn du kannst. זאת ועוד. יש פה הדגשה. דבר אל כל הדת בני ישראל. ודאי כל הדת. כל התורה היא בשביל הכל. לא חלק. אלא יכולת לחשוב שאתה לא יכול. של הבית. ומאיפה האדם ייקח כוח להיות קדוש? תשובה, מהטבע שלו. אדם אינו יכול להוציא מן הכוח לפועל דבר שלא נמצא בטבע. בטבע האדם, כוח הדיבור, יכול לדבר. זה לא בטבע של העכבר, הוא לא יכול לדבר. הטבע, אחרי הטבע, נפתחת לאדם בחירה חופשית. אם הוא רוצה או לא. אבל קודם זה בטבע. כלומר, הטבע הזה, לאדם יש טבע קדוש. של הגימל. ומאיפה בא הטבע הקדוש? תשובה. קדושים תהיו. כי קדוש אני. קדושים תהיו, כי אני השם מקדישכם. זה נימוק? כן. ריבונו שלנו קדוש, והוא ברא את האדם, יהודי או גוי, עם קדושה בנשמה. הוא קדוש, ריבונו של עולם, ולכן הוא יכול לקדש. אני השם, מקדישכם. ככה אנחנו גם מבינים. הוא בוא תדבק, איך אפשר להידבק בו? זה להידבק במידותיו. מה הוא רחום? אתה רחום? מה הוא חנון? אתה חנון? מה הוא קדוש? אף אתה קדוש. ריבונו של עולם הוא מעל העולם. הוא מתגלה בעולם. סובב כל עלמין, ממלא כל עלמין. מעל העולמות קדוש, ספר נפש הרעים, ותוך העולמות ברוך. הקדוש ברוך הוא. ולועזית, טרנסנדנטי, מעל ההוויה, אימננטי, מתגלה בתוך ההוויה. עובדי עבודה זרה, יש להם רק אל בתוך ההוויה, אימננטי. חבר שלהם מהסניף. פילוסופים, מובן ספר הכוזרי, יש לו אל. טרנסנדנט, מעל ההוויה. לא אכפת לו ההוויה, אז הוא ברא את ההוויה, לא אין לו זמן לזה, תמיד הייתה, וכן הלאה. אז ריבונו שלם הוא מעל העולם, הוא בתוך העולם. בתוך העולם, אז הוא מתגלה בעולם. באנשים, בארץ ישראל, ביום השבת,
יש דברים. מה זה? אדם יש לו בחירה חופשית. שאלה הבאה, ארבע. ואיך אדם נעשה קדוש? רש"י, קדושים תהיו, פרושים תהיו. מן האריות ומן האווירה. קושי הלב. מה זה מן האריות ומן האווירה? אריות זה לא אווירה? קושי הבית. ואם אדם הוא כבר לא עובר על אריות, אווירה, הוא כבר קדוש. תשובה, זה הפרוזדור. יש מצוות שיש בהם פרוזדור וטרקלין. דיברנו על זה עכשיו. אמצעי ומטרה. מכשירי מצווה ומצווה. טעם העץ כטעם הפרי. ארבע דברים צריכים חיזוק. עד שמגיעים למטרה. מאמץ וסייעתא דשמיא. מצווה נמשכת. מצווה בשלבים. מצווה במדרגות. מצווה עם הכנות. מצווה של עבודה. דוגמה, פרו ורבו. נו, תביא ילד. אני לא יודע, לא, לא, לא. קודם צריך להתחתן וצריך הריון וזה. ידיעת התורה. משענתם לבניך, שדברי תורה שנונים. מחלקה, עמוד דום, עמוד נוח, לפקודה שלי, כולם יודעים כל התורה. זה לא הולך ככה. זו דרך ארוכה. מצווה לכבוש את הארץ. אני חוזר עוד חמש דקות, הארץ כבושה. לא, זה יכול לקחת זמן. יישוב הארץ. עוד שתי דקות, אני רוצה כל הארץ. בתים וכרמים וכו'. לוקח זמן. מצה. תביא מצה. אבל רגע, צריך לזרוע. ולקסור, ולטחון, ולאפות, ולאפות, זה הרבה דברים. מצא. צריך למול, נו. רגע. צריך למול. מצווה להיות נימול. יש חקירה, אם יש מצווה למול, או מצווה להיות נימול. נפקא מינה. אם יש מצווה למול ולא להיות נימול, אחרי שהם עלים, אפשר לתקן בחזרה. כמו שהיו עושים בזמן היוונים, מושך בעולתו. אם יש מצווה להיות נימול ואין מצווה למול, אז אפשר למול. על ידי גוי, על ידי מכונה, וכן הלאה. אשר כשאתה מסתובבן על מילה, מצווה למול. בריתו של אברהם אבינו, להיות נימול. לא יהיה בך אביון. נו, זה לא בא ברגל, זה הרבה עבודה, שעד שלא יהיה אביון. אותו דבר, קדושים תהיו, זה מצווה של הדרגה. וזה מטריל, פרושים תהיו מן האריות ומן האווירה. קושיה. והאריות זה לא אווירה? מצד מה אריות? זאת האווירה הכי גשמית שיש. ולמשל,
קורבן סעורה, שמאכל בהמה, מי שלא שומר על עריות, הוא כמו בהמה. הוא לא בן אדם. מהר"ל, תורה עבודה מן חסדים, תורה מגבוס חסדים אינם חברו, עבודה בינם לשם, תורה בינם לעצמו. שפיכות דמים עבודה זרה גילוי עריות, שפיכות דמים בינם חברו, עבודה זרה קדוש ברוך הוא, גילוי עריות בינם לעצמו. הוא מאבד את עצמו. הוא כבר לא בן אדם, הוא בהמה. ויש עוד הרבה עבירות. רש"י מביא. שכל מקום שאתה מוצא גדר ערווה, אתה מוצא קדושה. קושיה. מה זה פרושים מן העבירה? מסילת ישרים. להיות פרוש מן החטא, זה לא מידת הפרישות. זה מידת הזהירות. אסור לחטוא. אסור לחטוא, ודאי. מדרגה א', אז מי שלא חוטא, הוא כבר פרוש והוא כבר קדוש. אמרנו, דרך. מתחיל בפרישות ובזהירות, נגמר בקדושה. אי אפשר דילוג. גם מסיעת ישרים. בשביל מה נברא אדם? להתענג אל השם. להידבק בשם. להתעלה אחרי השם. ואיך אדם גם מגיע לזה? על ידי התורה והמצוות. לכן, זה מתחיל בהקדושה להיות פרוש מן העבירות. אחר כך יש עוד מדרגות בפרישות. בזה לא אמרנו מה זה קדוש. קשה להגדיר מה זה קדוש. ספר אורות הקודש, בהתחלה מביא שם הזוהר, קדושה מילה בגרמי. זה מילה כשלעצמה. מה שנקרא אצל המתמטיקאים מושג ראשוני. זה מושג שאני לא יכול להגדיר אותו על ידי מושגים אחרים. אלא הוא עוזר לי להגדיר מושגים אחרים. נקודה. מתמטיקה לא יודע מה להגדיר מה זה נקודה. אלא אם כן הוא יגדיר שזה פגישה בין שני ישרים. טוב, תגדיר ישר. ישר זה רצף נקודות. בסדר, הבנו. זה מושג ראשוני, נקרא. אבל, אומר הזוהר, אפשר להבין התפשטות, התפשטיתות של הקודש. קדושה, הקדושה, התפשטות של הקודש. נו, זה אנחנו מכירים. ריבונו של עולם אי אפשר להכיר, אבל אפשר להכיר דרך מידותיו. את הקדוש ברוך הוא, את הקדושה שכתוב. אגב, בעברית קדוש ברוך הוא, בארמית קודשא בריך הוא. קודשא, קודש. הקודש ברוך הוא. אי אפשר להכיר את הקודש ברוך הוא, אפשר להכיר את הקדוש ברוך הוא במידותיו. נחזור לכל זה. ההגדרה הכי פשוטה של המהר"ל. קדוש זה נבדל. הקדוש ברוך הוא נבדל, ודאי. הוא מתגלה בעולמות, אבל הוא מעל כל העולמות. הוא אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יצור נברא. ואחרי כרחות הכל עובד עם מלכו רע. והוא היה והוא עובד, והוא יהיה בתפארה, והוא אחד בין שינה ושינה לרבירה, בראשית ולתחתית ולא עוז למשחה. הוא מעל העולמים, לפני העולמים, אחרי העולמים, לא תלוי בעולמים. נבדל. אבל הוא גם ברוך, מתגלה בעולמים, אמרנו את זה. קדוש,
ברוך. ברוך אתה השם, לעולם אשר קידשנו. קדוש זה נבדל. נבדל ממה? מה, אני צריך להיות נבדל? מה אסור לי לאכול? לא. מותר לאכול. אבל אתה לא יכול להיות עבד של האוכל. שקוע באוכל. אתה צריך להיות נבדל מן האוכל. ואם אני לא נבדל, אז אתה לא קדוש. לא. עבד. מסעדות, אוכל. טיולי אוכל. ספרי אוכל. דיינו. אתה עבד של האוכל. אדם מתחיל לאכול. גמרא. לפני שהוא אוכל, יש לו שתי לבבות, אחרי שהוא אכל, לב אחד. מרשה. לפני שהוא אוכל, יש לו שתי לבבות. אני רוצה לאכול, ליהנות, לנוח וזה. אני רוצה לעבוד את השם, להיות קדוש וטהור. אחרי האוכל, יש לב אחד. זה טעים לאכול, היה טעים. הוא אומר עם הקודש, הוא אומר, אני יחכה, לא, לא יקחה לו כלום. מה עכשיו? יש לו רק לב אחד. אז מה, אז לא נאכל? כן, נאכל. אז מה נעשה? ברכת המזון. סידור על הטריה. ברכת המזון מחזיר לך את הלב הזה. קודם מזון את הכל, תודה רבה, אכלתי, היה טעים. אבל בשביל מה אני אוכל? בשביל עם ישראל, קהל ישראל, צבא הגנה לישראל, על הארץ ועל המזון. ואם יש לך כלל ישראל, ארץ ישראל, צבא הגנה לישראל, נגמר הבעיה? לא, צריך קדושה. בוא נברחמה, בירושלים אמן. בירושלים זה בית המקדש. לכן הוא מחזיר את הלב הראשון על ידי ברכת המזון. ספר הזוהר, קרבה דמחלה, קרב האוכל. הוא אוכל והוא לוחם כדי שהאוכל לא יאכל אותו. אלא הוא יאכל את האוכל. אז בוודאי שאנחנו לא נבדלים, אנחנו אוכלים, ישנים, מתלבשים וכן הלאה. אבל אנחנו לא שקועים בזה. אפשר לנגח, לנסח ככה. אנחנו, יש לנו קשר עם החומר, אבל לא החומריות. עם הגוף, אבל לא הגופניות. חומריות זה אדם שגוע בחומר. רוחניות, גופניות שגוע בגוף. אז אדם קדוש, ודאי יש לו גוף. ודאי יש לו אוכל, יש לו כל זה. יש לו חומר, יש לו בית. אבל הוא נבדל מזה, הוא משוחרר. איך הוא משתחררים? קודם לא עושים עבירות, פרושים מן העריות ומן העבירה. מסילת ישרים, זהירות. אחר כך מידת הזריזות, מקיימים מצוות, ממסירות. כן, אבל זה מאייב, זה, טוב, טוב, נבדל. ואז זוכים לנקיות. זה החטיבה הראשונה. זהירות, זריזות, נקיות. כל שלוש חטיבות. חטיבה ראשונה, כל אחד. חטיבה שנייה, יחידים. חטיבה שלישית, יחידי יחידים. וכל החטיבה מורכבת בשלוש. שלילה, חיוב, מסקנה. שלילה, מידת הזהירות, אל תרדה. חיוב, מידת הזריזות, כן, מצוות. מסקנה, נקיות. או צדקות. הוא נקי, הוא צדיק. אין בו רבב של זה. חטיבה בית. פרישות. טהרה, חסידות.
פרישות. לפרוש מכל ענייני העולם הזה שלא הכרחיים. לפרוש מהנאות שלא צריך. לא צריך לשים פלפל על האורס, על האטריות. זה טעים לי זה, עם האורס. הנאות העולם הזה הוא פורש. פורש מכל מיני בילויים, מכל מיני עיסוקים, מכל מיני דברים שהם לא הכרחיים. לא חייבים. אמרנו, יחידים. טהרה. עושה הכל לשם שמיים. מותר לעשות לא לשם שמיים. כמובן לא למטרה מושחתת. למטרה כשרה. למה אתה אוכל? כי אני רעב. זה לא לשם שמיים. לשם שמיים אני אוכל, שיהיה לי כוח לעבוד את השם. אבל מותר לאכול כי אתה רעב. הוא יכול כשר, כמובן. אז יש טהרה, לשמה, מסקנה, חסידות. חסידות, חסיד זה אדם שרק דבר אחד מעניין אותו בעולם. ריבונו של עולם. כי הרי הוא פרוש והוא טהור. אז ממילא הוא חסיד. חטיבה שלישית, יחידי יחידים. ענווה. ענווה זה ביטול היש. אני שום דבר. אני לא כלום. אני מוחק את האני. כמובן זה לא מודרני. מודרני זה לומר אני כל יום. אני מחפש את האני שלי. אני נושא להודו לחפש את האני שלי. אני צריך להגשים את עצמי. חייב כל אדם למצוא את עצמו. דברת אנוכית בלתי פוסקת. מחיר? שליש גירושין. כי נישואין אי אפשר רק לומר אני. חצי לומר אני, חצי לומר אתה או את. לא. אין לי שלילה, ענווה, יצרי, דוד המלך, אנוכי תולעת ולא איש. יש בדיחה. היה בן אדם, כל הזמן הציקו לו, העליבו אותו, אבל אותם אנשים מאוד נזהרו לא לאכול תולעים, בדקו. אני אומר, הלוואי תתייחסו אליי כתולעת. אני תולעת ולא איש. כי אני תולעת ולא איש, חרפת האדם ובזוים. אני חרפת המין האנושי וביזיון של עם ישראל. זה מידת הענווה. אברהם אבינו, עפר ואפר. משה רבינו, מה? אחר כך, יראת חטא. רגע, רגע, אז אדם פשוט, הוא לא צריך ענווה? מידת הנקיות, שלילת הגאווה. גאווה, ענווה, שלילת הגאווה, אבל זה עוד לא ענווה. יש בספר אורות, בספר הדר היקר, הצוואה של האדרת. אני לא ענב, מי אני כדי להיות ענב? אבל אני שונא גאווה. אני לא סובל גאווה. מדרגה יותר גבוהה, יראת חטא. יראת חטא, המהר"ל, ביטול היש. אני לא קיים. יראת השם, יראת חטא, יראת הרוממות. ומתוך כך, אני נבדל מעצמי. אני נבדל מכל מהאני השלילי, מהאני החיובי. אני רק... סמר מפחדך ושרי. אז אני מגיע לקדושה. נבדל. כמובן, הנבדל הוא מלא. רבינו הרב סיודה. קדוש לעולם קיים. הקדושה זה הקיימות האלוקית.
זה הדבר היחיד שקיים. שקיים באמת. נכון? כדי להגיע לזה, אני צריך להיות נבדל. אדם נבדל זה לא איזה מסכן, המכונה צולר. יודעים מה זה צולר? צולר. מה? צולר. צולר. צדיק ורע לו, צולר. איזה מסכן, צולר. לא נכון. מישהו אמר לי, מסילת ישרים זה מצילת הצולר. הוא כל הזמן מתבודד. הוא מתבודד מהרע, מהאבל, מהשקר. הוא לא צולר. תלוי איך מגדירים צולר. על מה דיברנו? קושיה האחרונה. אתה אומר שחטיבה ראשונה עם שלושת הגדודים זה כל אחד. חטיבה שנייה זה יחידים. חטיבה שלישית יחידי יחידים. אבל קודם אמרת שקדושה זה כל אחד מצווה. לא רק יחידי יחידים. כל אחד מצווה. אבל בפועל מגיעים רק יחידי יחידים. הרוב לא מגיעים. למה? הם לא רוצים. ומי שרוצה, מי שרוצה, הוא יכול. אבל הוא לא רוצה. אז זה לא בסדר. אני יודע, לא בסדר, כן בסדר. עזוב אותו. איפה ספר? מסילת ישרים, שני. לא הנה מצאת. הנה. בתחולה הוא אומר. יסוד החסידות. מידת החסידות. שש. יסוד העבודה התמימה. תארה. חמש. הוא כך וכך. כלומר, הוא רוצה שנגיע לתמימות ולחסידות. אפשר. הרמב״ם ילחוץ שובה. כל אדם יכול להיות צדיק כמשה רבין. הוא לא אמר חכם כמשה רבין. נביא כמשה רבין. מנהיג כמו משה רבין, אלא צדיק כמו משה רבין. כל אחד צדיק בתחום שלו. כמסילת ישרים בסיום, חסיד. יש חסיד תלמיד חכם, יש חסיד פועל, יש חסיד סוחר. חסיד. זה אפשרי. הכל אפשרי. איך אומרים באנגלית הכל אפשרי? Everything is possible. שמעת? זה מה שכתוב על החולסה שלה. בדיוק כשרציתי לומר, הוא נכנס. אז זה רוח הקודש כזה, לא ראינו מעולם. אבל כדי שהכל יהיה אפשרי, זה לא מספיק ללכת עם החולסה שזה כתוב. אבל זה בכל זאת הצהרת אמונים. למה זה לא חובה? מה? זה לא חובה. המדרגות של מסילת ישרים. למה אפשר לעצור בנקיות? כי אנשים לא רוצים. התורה, אין גוזרים על הציבור דבר שאין רוב ציבור יכול לעמוד בו. היה ראוי לגזור. אבל רוב הציבור לא יכול לעמוד בו. אפילו יש דבר שחכמים גזרו. הציבור לא עמד בזה. אז חכמים ביטלו. ספר עניה, ומורה נבוכים, מורה נבוכים. גם הקדוש ברוך הוא לא גוזר דבר שרוב האנשים לא יכולים לעמוד. למשל, אשת יפת תואר. זה התנהגות זה? נו באמת. זה מגעיל.
אבל רוב האנשים לא יכולים לעמוד בזה. הוא לא בבית. שנה. והגויות. מפתות. זונות שטח. כמו בנות מדיין. שם. הוא לא יכול לעמוד בזה. טוב, נו, פעם אחת וזה. מחלוקת רש"י רמב"ם וזה. אז יש אומרים, נו, אז אתה רואה שמותר לעבור על עריות, התורה התירה, יש את יפתו. הפוך, בצבא יש היתרים. יש היתר גילוי עריות, זה. יש היתר עבודה זרה, אם אין מה לאכול, מותר לאכול עצי אשרה וכו'. יש היתר שפיכות דמים. מותר לראות על החמאס. חידוש גדול. לא כולם מסכימים, אבל ככה נהוג. יש גם החייל, שגם הוא נהרג. צבא זה מיוחד. מזה אתה לומד שדיברה תורה כנגד היצר הרע. אדם יש לו יצר הרע. אז הוא לא יתגבר. תן לו קצת. כל מה שאומרים החרדים. להציל מה שאפשר להציל. אדם, אם הוא רוצה, הוא יכול להיות קדוש. אבל אם הוא לא רוצה, אז שידאג שירצה. רבי, מי אמר את זה? רבי שמחה בונה מפסישך. אני לא שומר תורה מצוות. תרצה. אבל אני לא רוצה לרצות. תרצה לרצות. אני לא רוצה לרצות, לרצות. תרצה לרצות. הוא לא רוצה. אבל אז מה, ואם הוא לא רוצה לא לאכול כשר, לא שואלים אותו. בין שהוא רוצה ובין שהוא לא רוצה. אבל את הפסח הלאה. אבל, כי זה דבר קשה. אף על פי שיש סתירה מסילת ישרים. לפעמים הוא אומר, זה קשה, זה קשה, זה נורא, זה נורא. לפעמים הוא אומר, זה קל, זה קל, זה קל. סתירה. אין סתירה. מידת הזהירות, מידת הזריזות היא קשה. אבל מי שיש לו מידת הזריזות, זה לא קשה. מידת הקדושה זה קשה. אבל מי שיש לו מידת יראת חטא, זה לא קשה. זה הגאונות של הרמח"ל, שבנויה על דברי חז"ל. תורה מביאה ל. זהירות מביאה ל. מביא ל, מביא ל, מביא ל, מביא ל. בבקשה, עלה על הגג. זה קשה. לא, יש מדרגות. אפשר. עוד מדרגה, עוד מדרגה. ולכן זה אפשרי. אבל מטפסים. מדרגה אחר מדרגה. אבל בתנאי שאדם ירצה. אבל יש דברים, לא שואלים אותו אם הוא רוצה או לא. לא שואלים אותו אם זה קשה או לא קשה. תשובה ידועה. מה הלכה בזה? הלכה ככה. אבל זה קשה. איפה כתוב בתורה? והיה הדבר הקשה, יביאו אליי. לא, תעשה גם אם זה קשה. מה שמעבר ליכולת של רוב בני אדם, זה כבר נכנס במידת חסידות, או במידת הקדושה. לעתיד לבוא, כולנו יהיה קדושים. עד כאן היום בעזרת השם.